أدوناي سفتيتي يفتح وفيه يجيد تلته خبرخ أتى أدوناي إلهنا ولا بوتنا אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים,

מוריד הטל, מחלקל החיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונת עוני שנעפר, מחמוך בעל גבורות ומדומלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, מחמוך אב רחמן, זוכר יצוריו.

וקדושים בכל יום הללו חסלה לדור ודור המליחו לאל. כי אולי בנאמר ומי הקדוש ובכן. יתקדש יבחד <עד> אולי אלוהינו, <עד> על ישראל עמך ובכן. תן אחד אדוני אלוהינו, על כל מעשיך, ועמדך על כל מה שבראת, ויראוך כל המעשים, וישתחו לפניך כל הברואים, ויעשו כולם אגודה אחת. לעשות רצונך בלבב שלם, שידענו אדוני אלוהים שהשלטון לפניך, עוז בידיך וגבורה בימיניך, ואין שמחה נורא על כל מה שבראת, ובכן, תן כבוד לעמך, תנא לרעך, ותקבע טובה לדורשך, ופיתחון פלמיה חלים לך, שמחה לערסך, ששון לעירך, וצמיחת קרן לדוד עבדך, ועריכת נלל בנישי ישי משיחך, במירה מימינו ובכן. צדיקים ירו וישמחו וישרים יעלוזו, וחסידים ברינה יגילו, ועולתה תקפוץ פיה, ורישה כולה בעשן תכלה. כי תאמין ממשלת זדון מן הארץ ותמלוך. התמונו מאלוהינו אומר על כל מעשיך. בהר ציון משכן כבודיך, ובירושלם עיר מקדשך, ככתוב בדברי קדשך. לוך אדוני לעולם, אלוהי חציון לדור ודור, הללויה. קדוש אתה בן אור השמך, ואין אלוהי מבלעדיך, ככתוב ויגמד אדוני צבעות במשפט, והאל הקדוש נקדש בצדקה הבאה. אתה אדוני המלך הקדוש אתה בחרתנו מכל העמים אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות וקידשתנו במצוותיך וקרבתנו מלכנו לעבודתך ואין שמחה גדולה כאש עלינו קראת ותיתן לנו אדון אלוהינו באהבה את יום הזיכרון הזה את יום טוב מקרא חודש הזה יום טרור באהבה מקרא חודש זכה ליציאת מצרים אלוהינו ואלוהינו יעלה ויבוא יגיע יראה וירצה וישמע ויפחד ויזכר זיכרוננו וזיכרון אבותינו זיכרון ירושלים עירך, וזיכרון משיח בן דוד עבדך וזיכרון כל עמך, בית ישראל, לפניך, לפלטה, לטובה, לחן ולחסד ורחמים, לחיים טובים ולשלום. ביום הזיכרון הזה, ביום טוב, תומך לחודש הזה, לרחם בו עלינו לושנו. זוכרנו אדוני אלוהינו בו לטובה, ברכתנו בו לברכה, לושנו בו לחיים טובים, דבר ישועה ורחמים. חוז וחוננו, חמור לברחם עלינו לושנו, כלך אליך עינינו. כן <קיל> מלך חנום ורחום אתה <העדות> אלוהינו ולאבותינו מלוך על כל העולם כולו בכבודך וינשא על כל הארץ ביקרך ועוף עבד ארגים עוזך על כל יושבי אבל הרצח וידע כל פעול כי אתה פעלתו ויבין כל יצור כי אתה יצרתו ויאמר כל אשר נשמה באפו אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו והכל משאלה חדשנו במצוותיך, תן חלקנו בתורתך, שבענו מטובך, שמח נפשנו בשועתך, ותהל ליבנו לעובדיך באמת, כי אתה אדוני אלוהים אמת, דברך מלכנו אמת וקיים לעד ברוך אתה אדוני מלך על כל הארץ מקדש ישראל ביום הזיכרון ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום היום תאמצנו היום תברכנו היום תגדלנו היום תדגלנו היום תהדרנו היום תבעדנו ועטוב היום תזכנו היום תחיינו היום תחוננו היום תהרנו מעווננו, היום תישרו רוחותינו, היום תכתירנו וכן תרשם טוב, היום תלבבנו, היום תמלטנו, היום תנשאנו, היום תסעדנו, היום תעטרנו, היום תפקדנו ברחמך לחיים טובים, היום תצדקנו, היום תקרבנו לעבודתך, היום תרחמנו, היום תשמע תפילתנו, היום תתננו לחן ולחסד רחמים. היום תכתב אלינו ברחמך על חיים טובים, בסבר חיים רחם ושלום פרסה טובה, וישועה ונחמה ועוזרות טובות, ניזכר וניקתם לפניך, אנחנו בכל עמך ישראל לחיים טובים. אול שלום, ברוך אתה אדוני, הברכת עמו ישראל בשלום, אמן. יהיו לרצון עם רפי וגיון לפניך, אדוני צורי וגועלי.